היום הזה חזרנו, ואנחנו עם פרשת ילדי תימן, בלי הרבה הקדמות. יש רגעים שבהם צריך לתת לתמונות לדבר. מי מלא? אני לא יודעת מי, אה? לא טעים. את דומה לדודה שלי. אני לא כל כך מעטרת. עדיין לא? עוד לא הגעתי לגמרי, אבל לאט לאט זה בסדר. ומה אתם חושבות על ההתנהלות של המדינה בעניין הזה? גרוע מאוד, גרוע, פשט, לפי דעתי, זה, לפי דעתי, זה, מה זה, אם לא מראים לילד מומת שהוא רוצה לראות את ההורים שלו, לא מראים לו, זה, הם עושים פשט. מי שרוצה, שיבוא לראות את ההורים שלו, אני עשיתי, אני בגלל זה קיבלתי טראומה, על אמת. אני קיבלתי טראומה והעברתי את זה לבנות שלי, והבנות שלי עכשיו מה זה מפחדות על הילדים שלהם בגללי. עורכת הדין רחל דותן, שלום, לילה טוב לך. שלום. פורום משפחות ילדי תימן החטופים. מסוג הרגעים האלה שמסתכלים עליהם בעיניים פשוט משתאות. נכון, אכן כן. אחרי כל כך הרבה שנים, משפחה מתאחדת. זה מאוד מרגש, מאוד מרגש, אבל זה אולי מענה למי שצריך את המענה הזה, לכל המכחישים למיניהם, שלא היו דברים מעולם. אני לא צריכה את המענה הזה, זה ברור שיש עוד המון משפחות כאלה. בעזרת השם, זאת השאיפה שלנו, זה המאבק שלנו בדיוק, לאחד את המשפחות, זאת המטרה. רחל, אז בואו נדבר על המאבק. קודם כל, הנגיעה האישית שלך, ארבעה בני משפחה שהם בגדר נהדרים, נעלמים, איך להגדיר אותם? אכן כן, לאבי שני תאומים, יוסף ושלום, בני 10 חודשים, שעל אחד מהם אמצעי הוועדה, קבע ועדת קדמי. ועדת קדמי, שהוא נפטר, שלום, נפטר ולא ידוע מקום קבורתו, ולגבי יוסף, לא ידוע מה עלה בגורלו, אם הוא חי, אם הוא מת, זה הממצאים של הוועדה. ועד היום, אבי במהלך השנים, לאורך שנים, ניסה, אם זה חוקר פרטי, אם זה לגשת למשטרה, להגיש תלונות במשטרה, סבי עיד בשנת 67, אבי עיד בשנת 95, כל דרך שהיא, היום אנחנו כבר מודעים לזה. כלומר, להביך באופן תיאורטי, יכול גם לא לקרות בעוד כמה חודשים, רגע כזה כמו שראינו היום של איחוד המשפחות, לכאורה אנחנו אומרים כמובן. ממש, זו התקווה, זו התפילה. אבי ממש מתפלל ומייחל ליום הזה. וכולם, יש המון, בעצם כולנו בתקווה, שכולם מחכים לרגע הזה. ממש כך. אתמול מחליטה פרקליטות המדינה לאתר למעשה לבקשה שאת מבין מוביליה, בקשה של 17 משפחות לפתוח 18 קברים, לברר בעצם מה? כך, כדי להבין את העניין. בכל אותם מקרים, הרי אין רק 17 מקרים, או 18 יש מקרים. יש מאות, אם לא יותר מזה. יש כן. מאות ואלפים, אבל אני כעורכת דין, פשוט פעלנו, אנחנו פועלים במספר מישורים. זאת אומרת, במישור הזה יש לנו כאן את אותם תובנות שוועדת קדמי קבעה באופן ודאי שהוא נפטר, כך לפי מסקנות הוועדה, שהוא נפטר, שאותו בן משפחה נפטר, והוא קבור במקום ספציפי. זאת אומרת, כלומר, אמרו למשפחות, זאת החלקה שלכם, בדיוק, פה קבור הילד גוש, שלכם, אתם מבקשים ומספר. עכשיו לבדוק האם באמת מה שנאמר למשפחות הוא אכן גם מה שקיים בשטח, שהרי אכן, למדנו אכן, במשך השנים שזה לא תמיד חופף אחד אכן, לשני. מפני שהמשפחות מבחינתם לא ראו גופה, לא היו בקבורה. מסמכים שהצגנו לבית המשפט, ישנן סתירות בין המסמכים. ועדת קדמי קבע למועד מסוים, מועד ספציפי שאותו בן משפחה נפטר, ופתאום יש לנו מנגד מסמך שחברת קדישה מועד אחר, או יומן בית החולים מועד אחר. זאת אומרת, יש כאן סתירות, יש כאן ספק. יש כאן סתירות, אם, יש ספק, אם, ויש גם, עורכת הדין בכלל, דותן, כן. לסיום, אין לנו הרבה זמן, גם תביעות נזיקין שלכם נגד המדינה. זה מישור נוסף, אנחנו פועלים בכמה מישורים. זה המישור אחד, מישור נוסף יש, זה מישור של רשלנות, שהמדינה, זאת אומרת, של אותם המדינה גופים. של המדינה במוסדותיה. כן. בוודאי, אם זה חברת קדישה, אם זה, כן. של רשלנות. גם אישית, משפחתי, הגשנו תביעה לבית המשפט, תביעה על רשלנות, על שורה של מחדלים שהמדינה נהגה. הרי בכל מקרה אחר צריכים כאן להבין במה מדובר. הרי מדובר כאן בדיני נפשות, מדובר כאן בנפש שנלקחה ונגנבה. ובעיקר כמובן במשפחות. יש כאן עניין של אימוצים, של חטיפות,
כל הדברים הללו, כל הנישות האלה, כמה שיותר אנחנו מנסים... מזור, מזור למשפחות. עורכת הדין רחל דותן, תודה רבה לך שבאת אלינו, תודה רבה.